אחת השאלות שהרבה שואלים, מה העניין של הצדיק האמת? מדוע צריך להתקרב לצדיק האמת? התשובה על השאלה הזאת היא, זה אחד היסודות הגדולים ביותר בחסידות בכלל ובחסידות ברסלב בפרט. בכמה מקומות, בשיחות הר"ן, בליקוטי מוהר"ן, בספר המידות, אומר רבנו יסוד מאוד גדול בעניין של התקרבות לצדיק האמת. צדיק האמת זה צדיקים שזכו לברר, ואחרי הרבה עשרות שנים של עבודה מאוד קשה, הם זכו להגיע לאמת של הקדוש ברוך הוא. להגיע לאמת של הקדוש ברוך הוא זה לא פשוט. מדוע? כי גם אם האדם רוצה להתקרב, עדיין יש יצרה בתוכנו שהוא בבחינת והנחה שהיה רום מכל חיית השדה, והוא מתאה אותנו בתוך דרכי התורה, בתוך דרכי עבודת השם, היצרה יכול להטעות אותנו, ולהראות לאדם דבר חשוב כתפל, דבר תפל כחשוב, אמת, שקר, שקר, אמת, ולהפוך את כל היוצרות והוא מבלבל אותנו. אומר רבנו, ברגע שאדם מתקרב אל הצדיק, הצדיק מתחיל להראות לאדם, להאיר לאדם את הדרכים האמיתיות, ולכל אדם בעולם יש דרך פרטית ומיוחדת משלו. ואומר רבנו שהצדיקים האמיתיים יודעים את כל הדרכים הפרטיות של כל הנשמות של כלל ישראל. וזה מה שחזל אמרו, משה ילדה אישה במצרים בהיריון אחד 60 ריבו נשמות, 60 ריבו תינוקות. איך זה יכול להיות? ודאי שאין הכוונה כפשוטו, אלא אומרים חזל שהכוונה ליוכבת שילדה את משה רבנו ששקול כ-60 ריבו של כל הדור של מצרים. מה הכוונה שקול? הוא יודע את הדרך הפרטית והתיקון של כל אחד ואחד. לכן כשאנחנו מתקרבים לצדיק, הצדיק מתחיל להאיר לנו את נקודת האמת, מה עלינו לעשות. ואז האדם מתחיל להתחבר עם שורש נשמתו ומוצא את הדרכים הפרטיות והמיוחדות שלו ומה הוא צריך לתקן ולעשות בעולם הזה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.